This morning's Haftarah can be found on page 1296. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam Asher bachar b'nevi'im tovim v'ratzav divrei'em ha'nemarim be'emet. Baruch ata Adonai Habocher b'Torah u'v'Moshe avdo u'v'Yisrael amo b'nevi'ei ha'emet v'tzedek. V'arava la'Adonai minchat Yehuda v'Yerushalayim ki me'olam u'chshanim kadmoniot. וקרבתי עליכם למשפט, והייתי עד ממהר, במחשבים ובמנעפים, ובנשבעים לשקר, ובעושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום, ומטה גר ולא יראוני, אמר אדוני צבאות, כי אני אדוני לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם. למיכי אבותיכם שרתם מחוקיי ולא שמרתם שובו אליי ואשובה עליכם אמר אדוני צבאות ואמרתם במה נשוב ויקבד עם אלוהים כי אתם קובעים אותי ואמרתם במה כבנוך המעשר והתרומה במהרה אתם נערים ואותי אתם קובעים הגוי כולו הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, ויתרף בביתי ובחנוני נא בזאת, אמר אדוני צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, ואריקותי לכם ברכה עד בלי די, וגרתי לכם באוכל, ולא ישחית לכם את פרי אדמה, ולא תשקל לכם הגפן בשדה, אמר אדוני צבאות, וישרו אתכם כל הגויים, כי תהיו אתם ארץ חפץ. אמר אדוני צבאות, חזקו עליי דבריכם, אמר אדוני, ואמרתם, מה נדברנו עליך? אמרתם, שב עבוד אלוהים, ומה בצע כי שמרנו משמרתו, וכי הלכנו כדור ענית מפני אדוני צבאות. ועתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושה רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו, אז נדברו, יראה אדוני איש את רעהו, ויקשב אדוני וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו, יראה אדוני לחושבי שמו, והיו לי, אמר אדוני צבאות, ליום אשר אני עושה סגולה וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו ושבתם וריתם בין צדיק לרשע בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו כי הנה היום בא בוער כתנור והיו כל זדים וכל עושה רשע קש וליאת אותם היום הבא, אמר אדוני צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף. וזרחה לכם יראי שמש, שמש צדקה, ומרפא בכנפיה, ביצעתם ופישתם כגלי מרבק. ועשותם רשעים כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם, ביום אשר אני עושה, אמר אדוני צבאות, זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. פן אבו, ביקיתי את הארץ חרם. ברוך.
אתה אדוני אלינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות. על הנאמן האומר ועושה, מדבר ומקיים, שכל דבריו הם מבצע צדק. נאמן, אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אחור לא ישוב ריקם. כי המלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, על הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון, כי בית חיינו, וללב הנפש תושיע, במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמחנו, אדוני אלוהינו, בלבן אבי עבדך, ומלכו בית דוד משיחך, במהרה יבוא, ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכפה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, מגן דוד, על התורה ועל עבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת.